שבע, רק 7% להפועל ירושלים. קהל חושב אחרת. כן. זה אחד המשחקים בעצם שהפועל באר שבע היא הפייבוריטית. רוצה לעשות ניצחון נוסף בדרך, ואין ספק, ניצחון היום, והפועל באר שבע כבר תהיה בשלישייה הראשונה לתקופה ארוכה. 4-4-2 עם שני חלוצים, מה שבדרך כלל הרבה קבוצות לא משחקות בסגנון הזה. הפועל ירושלים רוצה להמשיך את המומנטום שלה מהניצחון בשבוע שעבר, ואולי להשיג ניצחון ראשון בטרנר. ביטון מנסה להגיע לכדור, גריט הראשון, שני כיוון, זה קצת חזק מדי, אבל מצליח להגיע אל הכדור הזה מזרחי, יש שם כניסה ועבירה על מזרחי, בשלב הזה. לא, בדרך כלל אתה מקבל את הצהוב, כן, תראה. או, עכשיו שאנחנו רואים את זה והילוך חוזר. וגם אדום, רגע, רגע, בוא נראה את הכניסה. רגע, רגע, זה חד, זה חד, זה חד. כרטיס אדום. ביי פריד, ראינו את זיו אריה בטירוף. כן, אז כמו שאמרתם, זיו אריה בעיקר. אבל רגע, רגע, בוא נראה את הניסיון עכשיו. הירידה טובה מאוד של זמיר. כן, בבקשה, מה. יש לו את האחד על אחד. הנה ההטייה, עדיין גנח. עכשיו שוב הוא מטעה. הוא צריך גם למסור מתישהו. הנה זה קורה. ועכשיו הנגיחה. קרוב מאוד, קרוב מאוד. גנח עם הרבה מאוד ביטחון. גנח, מה שהוא עושה באגף. גנח עכשיו נכנס. עם ההקפצה והסיומת של קנגואה לא מספיק טובה, הוא לא פוגש טוב את הכדור, אבל עד עכשיו בשישה מחזורים בליגה. בוא נראה שוב את הילד הזה, הנה הביתה שלו. הפעם הוא לא עושה את ההטייה, הפעם הוא בועט לפינה הרחוקה. ו קרצ'קין עם כדור עומק, מסירה טובה מאוד לתוך הרחבה, ואם יש שם הכשלה, יש כדור עונשין ב-11 מטרים, ויש גם כרטיס צהוב, פנדל להפועל ירושלים. ולא יהיה פנדל. הנה הוא הולך אל הבא. לא יהיה פנדל. לראות. יש לך פה בר. ניכנסו לאפליקציה שלנו, ותוכלו לזכות בפרסים, האם ההחלטה לבדוק הייתה נכונה? השופט עוד מתלבט על ההחלטה? החבילה כבר אצלכם. קרגו, חברת ההפצה של ישראל. טוב, מזרחי צופה וצופה ורואה שאין מגע. הוא רצה לגעת ועצר את עצמו. כן, לא היה מגע, פשוט, אתה יודע. הוא עצר את עצמו. הנה, השופט הולך. יאללה, נו. שום דבר. אין פנדל. גם הכרטיס הצהוב התבטא, אבל הוא צריך גם לדעת למסור. ושוב, הפועל ירושלים יוצאת למתפרצת שלה. ובואו נראה את אור בלוריאן, שיש לו כרטיס צהוב, אני מזכיר לכם. אבל באר שבע כבר יורדת להגנה. אליאסי אוסף את הכדור. עכשיו באר שבע יוצאת קדימה, אבל די תלילה בחלק הקדמי. אנחנו רואים משחק של מתפרצות, אתה יודע, לשני הצדדים. בואו נראה עכשיו את קנגואה. והנה גריטה! ועל המשקוף. שוב על מגור, עם הכדור החופשי. הנה התרגיל. סדריק דון עם הביתה, הכדור בידיים. קרן הפועל ירושלים מההגבהה לתוך הרחבה, מהכדור ברשת! 1-0, הישר מדגל הקרן! אוהד אלמגור מסובב את הכדור, אליאסי לא מצליח להגיב, ו-1-0 להפועל ירושלים. ומגיע קרדיט ענק, ענק להפועל ירושלים, לאיך שהיא נראית כאן ב-35 הדקות הראשונות. במינוס שחקן, היא נותנת כאן הופעה מצוינת. ולפני שנייה דיברתי על דיסטינפלד, אם כשהוא ייתן את הביתה ירגישו את זה, אז פה הוא עושה את זה חכם עם רגל מה ימין. מה אתה אומר, יש שם נגיעה בתוך הרחבה? לא, עם הרגל החלשה, נראה. שום דבר. מנסים, אין נגיעה, נכון? מנסים להרחיק. לא, לא, אני, אין שם נגיעה, אין של נגיעה, אקבניש. אין שום נגיעה. זה הישר מדגל הקרן. כן, עם רגל עוד, ימין. אוהד אלמגור. אני רואה שרשמו שם אלמגור, לא? כן, כן, אלמגור הוא הכובש.
שוב ירושלים עם ילד דאון. ונטורה שם גוף, הוא חזק, הוא לוקח את הכדור. עכשיו תורו של ונטורה, עכשיו קנגואה, רגל ימין קנגואה, לא מצליח לבעוט, ועוד הקפצה לתוך הרחבה, ועוד ניסיון והכדור הזה מאחורה. ביטון, ועל טקסה תראה, אבל באר שבע מה אור בלוריאן, פרץ עם המסירה למרכז, עכשיו ההזדמנות של דן ביטון, גול! האם הוא כובש? לא, הכוון מסמן להמשיך, הכדור לא עובר את הקו, כך אומר הכוון מתי יעקובוב שנמצא בזווית הכי טובה. תראה מה שהוא עושה, אנחנו נצטרך לראות את זה שוב, וסדריק דון יקבל עכשיו. ריטה לא מצליח להגיע, אבל דן ביטון דווקא כן, ועכשיו דן ביטון דואר, וזה יהיה כרטיס צהוב לסדריק דון, ולסדריק דון יש צהוב, וזה כרטיס אדום שני במשחק הזה, והוא משאיר את הפועל ירושלים בתשעה שחקנים. דן ביטון דואר, הוא שם עליו את הידיים, אין פה בכלל שאלה, זה כרטיס צהוב ב-100%, וסדריק דון טועה בענק, פשוט טועה בענק, אין שום סיבה לעשות את זה. הפועל ירושלים עם אתגר של 10 שחקנים הצליחה, אבל עם אתגר של 9 שחקנים זה יהיה לה הרבה. הנה ביטון, הוא כבר בתוך הרחבה, ביטון רוצה את ההטייה, עדיין ביטון מוריד את הכדור, והבעיטה לא מספיק מדויקת של בלוריאן, אבל עכשיו כולם בועטים לשער, וזהו, שריקת הסיום למחצית הראשונה, 1-0 להפועל ירושלים, שיורדת למחצית עם שני כרטיסים אדומים. נותן עכשיו לפרץ, הגבעה לתוך הרחבה, ההגנה של ירושלים מרחיקה, עד לוונטורה, עכשיו לופס, הכניס את הכדור לקנגואה, גנח, הולך באחד על אחד, הפעם הוא מקביעה, וגריטה, לא, קנגואה, הוא באזור המסוכן, הנה הטעיה של קנגואה, מקביעה לרחבה, וגריטה, נוגח פנימה, שוויון אחד, ארמור גריטה, מפיק לקחים מההזדמנות הקודמת, קיבל את העצה שלך, לנקוח נמוך ולא גבוה, הוא צולל הכדור. בית של שחקן שנמצא ברחבה, שכדור מגיע לו כבר, או לרגל או לראש. סטויאנו, פרץ, הכנסת הכדור עכשיו לוונטורה, עדיפה של זמיר. קנגואה, הוריד את הכדור לגנח. וגנח צריך עזרה, הנה עוד הקבעה, כדור שם, כל כך הרבה שחקנים באדום בתוך הרחבה. שוב הולכים לגנח, האיש החם של באר שבע, הולך לתוך המרכז, נותן לקנגואה, זירה טובה לדן ביטון, ביטון עם ההקבעה, קנגואה מנסה להגיע, גריטה ראשון, גריטה מסתובב, ולאן גריטה בורק? לא כל כך מדויק. עוד מעט אנטוניו ספר ייכנס בבאר שבע. גנח עם עוד הקבעה לרחבה, כדור נעדף. כל ירושלים סטויאנו, פרץ, גנח לוקח את הבעיטה, מסובב, תקופה טובה מאוד של זמיר, הוא ראה את זה מראש, הגיף מצוין, והשעון מתקתק, אנחנו כבר בדקה ה-66 והפועל ירושלים מחזיקה מעמד. שמע, משחקים על ה-20 מטר שלהם, אבל מחזיקה מעמד, השער יבוא. דן ביטון, ונטורה מתקן, שוב ביטון, כל כך צפוף שם, פרץ מהצד השני, אליאל פרץ מפנה את מקומו לאנטוניו ספר, אבל באר שבע לא מצליחה להיכנס לרחבה. ספר
שני כיוון, אנטוניו ספר לוקח את הביתה וזה ברשת! 2-1 לבאר שבע, מהלך ראשון של אנטוניו ספר, ואמרנו יש לו ביתה חזקה ברגל שמאל, כל ההגנה של ירושלים טועה, גם השוער נדב זמיר צריך היה להגיב טוב יותר לכדור הזה. הנה ספר עושה את ההטייה, רועד ביתה, לא מהחזקות שלו, אבל התגובה של השוער קצת מאוחרת. אם היית מודאג, או אם הקהל של באר שבע היה מודאג, אמרתי לך, המשחק הזה גם לא ייגמר 2-1, גם לא ייגמר. זה רק ליבות למסגרת, תהיה פה תוצאה גבוהה, רק ליבות למסגרת. והנה, שופט הולך אל טוניו ספר, וואלה, לא נתן לו את הצהוב. מאמץ עם 8 שחקני שדה הוא גדול. רגע, עכשיו הם עם 1 פחות, עם 3 פחות. בואו נראה איך הם עוברים את הקרן הזו. גנח מוריד את הכדור, עכשיו הביתה החלשה של דן ביטון. גנח צד אחד בתוך הרחבה, גנח מיישר, ואיזו החמצה, שחקים בתוך ה-16. הוא ביטון עם רגל שמאל, עדיפה נהדרת של זמיר, עוד ניסיון בעיטה, ועכשיו זה שער עצמי. לופז הצליח להחמיץ משני מטרים, אבל יש כאן שער עצמי, וזה 3-1 של באר שבע. לופז אחראי על החמצת העונה, חביבי. תראה, כדור קודם כל נהדף, ואז מגיע מהאגף הימני סטויאנו, אין כאן נבדל. מצליח להחליא את זה משני מטרים, כדור מהמשקוף יורד לברך של אקוודי שלא יכול לעשות שום דבר, וזה 3-1 לבאר שבע, זה גיים אובר. סטויאנוב עם מסירת רוחב מצוינת, הנגיעה האחרונה של אקוודיש, יכול לבעוט מכאן, ננסה להכניס את הכדור לטורג'מן, לא מצליח. השחקני הפועל ירושלים כבר לא יכולים לרוץ, אפשר להבין אותם. ונטורה, קהל של הפועל ירושלים לא מפסיק לשיר ולעודד את הקבוצה שלו, ושפו להם על זה. והצלה של נדב זמיר שמקדים שם את רותם חתואל. עוד ניסיון של חתואל, רוצה קצת יותר מדי, על הכדור יחזור לבאר שבע די מהר. טקסה, הוא רוצה גם לכבוש, זה לא יקרה לו יותר מדי פעמים. מוציא את הכדור עכשיו לספר, הטווחים זה לא הבעיה בשביל ספר, איזה כדור, עוד מסירה אחת למרכז. נדב זמיר היום בנה איזה 3-4 שערים, הרבה עבודה, הרבה עבודה היה לו. בטורה סוחט העבירה, אבל באר שבע ממהרת, כי הם יודעים שהזמן קצר, והם רוצים אולי עוד הזדמנות אחת לפני שהולכים הביתה. הנה ספר עם ההקבעה, יהיה לו עוד הזדמנות אולי, הכדור מורחק. ספר סטויאנוב נכנס לרחבה, לוקח את הביתה, הכדור הזה יוצא החוצה, וזו גם הביתה האחרונה לערב הזה. שריקת הסיום כאן באצטדיון טוטו טרנר. הפועל באר שבע מנצחת 3-1 את הפועל ירושלים.